ונעבור לפלילים. אם כן, בהמשך לפרשת עמרי קנדה, אשר קיבל איומים על חייו, שמא ייחטף ויעלם על פני אדמה, אנחנו משיגים הערב רעיון בלעדי עם המוח שמאחורי הארגון. ערב טוב לך, מרשי. שלום, שלום. מרשי, דבר ראשון שאני רוצה לשאול אותך. הנה אתה כאן, מופיע לעיני המצלמה ולעיני כל עם ישראל, ובכל זאת אתה מתעקש להישאר תחת השם הבדוי שין. למה? לא, זה טעות, זה לא שין, זה שין באנגלית, השם שלי זה שין. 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 מר שין. אוקיי, אני חייב לציין שאתם לא נראים כמו ארגון שיכול לפגוע, בטח לא לחטוף אנשים ולהלים אותם על פני אדמה. האם אתה חושב שעמרי קנדה אמור לפחד מעצם הרעיון בכלל? כן, כל הכבוד, עמרי קנדה צריך לפחד ובגדול. הרגליים שלו, הביצים שלו צריכות לרעוד. למה? למה הארגון שלי אחראי להיעלמויות הגדולות ביותר שהיו פה במדינה הזאת. אוקיי, נניח אם היית יכול לתת לנו איזו דוגמה בשביל להמחיש לעמרי קנדה. אה, אני יכול לתת לך כמה דוגמאות. בבקשה. לא יודע אם אתה זוכר, אתה בטח היית אלה לפני איזה 20 שנה, הייתה ילדת הפלא הרביעה מוג'דה. זכור לי במורפל. מישהו ראה את הילדה הזאת מאז גיל 8? איפה היא נעלמה? לא טלוויזיה, לא רדיו, לא... בקומיקס לא ראו אותה. אוקיי, נקודה טובה, אבל הוא בכל זאת, זה היה נורא מזמן, קשה לי להאמין שזה מה שהפחיד אותו מקנדה. אני יכול לתת לך עוד דוגמה. אתה זוכר את גיל ססובר? אצלי בבגז של הסובארו. אז שם גיל ססובר, זה באמת נעלם. שנים שאני מדליק את האוטו, כל מה שאני שומע זה יאהואה. כן, ויש גם את סמיר שוקרי, יש את האחיות יוספי, שלא נדבר על יוסף המספר. הייתי צריך סמיטרי בשביל הדבר הזה. ומרגזה. אוקיי, אכן דוגמאות יפות, אבל אני חייב לציין שהקריירות של האנשים האלה התרסקו רק באשמתם בלבד. קשה לי להאמין שאתם אלה שעומדים מאחורי הרעיון. כן? מה עם ירון כהן? ירון, אתה מתכוון לדן אינטרנשיונל. אותו אחד. הוא תסביר. בחייך, זה הכל עבודה שלנו. אתה מאמין לכל השטויות האלה עם ניתוחים פלסטיים וזה, זה נראה לך אפשרי? אנחנו... אוקיי, אז אני חושב ש... תודה רבה למר שין, אנחנו נסתפק בדברים האלה. רגע. יש לי דוגמה חיה, אם אתה רוצה לראות, יש לי פה אנשים חטופים בלייב. אתה מתכוון להוכחה? הוכחה. אוקיי, אנחנו נשמח לראות אם אתה רואה את התופעה. אם תכוון את המצלמה שלך פה אחורה, ותראה שלושה אנשים חטופים פה, אתה רואה? רגע, אני אגיד לצלם שיתמקד ב... כן, זה... יש פה שני עמודים כזה, ואחד עומד שפוף כזה, מאחורה. אנחנו מקבלים רק כחול, אני לא יודע על איזה חטופים אתה מדבר. כן, זה מדובר בעובדים הזרים הבלתי נעים של אורן זריף. זה אם קראת את הפרשה, והאדם כאילו רצה להכשיר אותם במשרד ההגירה וכל הסיפור הזה, בכל זאת. לא משנה, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אורן, אם אתה רואה את זה, אתה אני לא מבטח על 120 טון אנרגיה שאתה חייב לי. לפה אני רוצה את זה. אוקיי, אז אני חושב שאנחנו נסתפק בדברים האלה. אנחנו נגיד תודה רבה למר שין ועמרי קנדה, דברים מיועדים אליך. אז היזהר לך, הכל טוב, ואנחנו נעבור לספורט. ספורט חזרה עלייך, מירי.